אנחנו בשאלה 9. לא יודע למה עשיתי פתיחה כל כך מחויכת ושמחה. אז אנחנו נמצאים עכשיו במתפלג נורמלי עם תוחלת של 80, זאת אומרת, הממוצע שלנו 80, סטיית התקן היא 4. ואז שאלו אותנו מה הסטודנטים, מה אחוז הסטודנטים, זאת אומרת, מה הפי, שבעצם קיבל בין 80 ל-95. אז שמנו את זה בתוך הנוסחה של בעצם ההתפלגות הנורמלית, ושמנו 80 פחות 80. כי בעצם גם אין לנו את ה-N. סבבה? זה חלק מהזה שגילו לנו, אין את ה-N בהתחלה, אז אנחנו יודעים ודאי שזה התפלגות נורמלית רגילה. אז 80 פחות 80 זה ישירות 0, 0 חלקי 4. יצא לנו 0, ומה שיש לנו 0 בטבלה זה 0.5. אז 0.5 זה יוצא 50%. ו-95, אם שמים את זה בתוך הנוסחה, זה 95 פחות 80. זאת אומרת שזה יוצא 15, 15 חלקי 4. יוצא לנו 3.75. מה? אין דבר כזה 3.75. זאת אומרת שזה 100%. כי אם זה פה זה מסתיים ב-0.9998, אז הבא אחריו זה יהיה 0.99991, 0.99992, וכן הלאה. זאת אומרת, אפשר לומר שזה 100%. אז 100 פחות 50 שווה 50%. זאת אומרת, יש לנו פה 50% בין 80 ל-95. אחרי זה בעצם אומרים לנו בקורס מסוים, ה-N שלנו שווה 40 סטודנטים. מה ההסתברות שהציון הממוצע שלהם היה נמוך מ-81? אז 81 פחות 80 חלקי 4, שזה בעצם סטיית התקן שלנו, שורש של ה-N. יוצאנו 1.58, 1.58, הולכים לטבלאות שלנו, 1.58, אז 1.5 ועד ה-8 שלא רואים אותו, אז 1.5 ועד ה-8, יוצאנו 0.9429, 94.29 זה בדיוק מה שרשמתי, זאת אומרת 94.29%. וגם היה רשום לנו שהוא נמוך זאת אומרת, זה ודאי שזה 94.29. אם זה היה גדול אז היינו עושים 1 פחות התוצאה. אחרי זה אמרו לנו 50 סטודנטים, ההסתברות שהממוצע בקורס הוא בין 80 ל-81, אז אותו דבר אנחנו עושים, 80 פחות 80 חלקי הממוצע שלנו, אז מתי שהוצאנו 0, אז אני יודע שזה 0.5 בטבלה, זאת אומרת 50%. אחרי זה הצבתי את ה-81, וב-81, אם אנחנו עושים 81 פחות 80 זה 1, אז 1 חלקי 4 חלקי שורש של 50, תשימו לב שזה בסוגריים תמיד זה בסוגריים, ככה שיצא לכם תוצאה נכונה. ובעצם יצא לי 1.76, 1.76, הלכתי לטבלה, 1.7, הלכתי, האמת אפשר גם פה, אז 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, זאת אומרת 0.968, 0.968, זה מה שבדיוק רשמתי פה, 0.9608, זאת אומרת 96.08, ואני מזכיר שבעצם אנחנו עושים פחות, מתי שזה בין לבין, אז 96.08 פחות 50, יוצא לי 46.08%. וזו הייתה שאלה 9.